כולכם שמתם לב לפדיחה הקלה שהייתה לנו כאן, אבל מה ששמעתם, הקטע האחרון, הוא היה שירת העבדים של ורדי, והקטע הקודם היה דאג'יו. מה לעשות? זה ככה זה בפריפריה. תודה לזמרת האופרה מקצרין סבטלנה ולבעלה עיר שעל הקלידים על שירת העבדים כמובן. תם טקס חנוכת הכיכר. כבוד השר, תודה שהגעת לחנוכת מעגל התנועה המרכזי לקצרין. אנחנו קצת מצטערים שצ'אבי לא הגיע, הייתה אין יותר תקשורת, אבל תודה גם לכל האורחים והתושבים. ניפגש בשעה 8:30 בפתיחת חגיגות שנת ה-36 לקצרין במעמד השר ישראל כץ. תודה.